כן. תזונה נכונה. תודה רבה. תודה רבה, יום טוב. היום צפוי להתקיים דיון חירום בעצרת האום נגד הכרתו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בירושלים כבירת ישראל. הנשיא האמריקני כבר איים ואמר שארצות הברית תפסיק לסייע כלכלית למדינות שיצביעו נגד ההחלטה. בוקר טוב, דוקטור עופר ישראלי, מומחה למדיניות ביטחון בינלאומי במרכז הבינתחומי בהרצליה. בוקר טוב. אז את האיום של טראמפ שמענו, כמה זה רציני? אני בדרך כלל מתייחס ברצינות לאיומים של נשיאים אמריקאים. בעבר אנחנו התעוררנו לשתי מלחמות מאוד משמעותיות באפגניסטן, בעיראק, כשהיו הרבה קולגות ומומחים שלא לקחו יותר מדי ברצינות את האיומים של הנשיא בוש הבן, ולכן אני כן מתייחס לאמירות שלו. השאלה מה זה אומר, זאת אומרת, האם זה יניע מדינות מלא לתמוך בהחלטה היום, או לא, זו בעצם השאלה. אז בואו נתחיל מהשורה התחתונה. ההצבעה הזאת תעבור. כן, ההצבעה הזאת היא תעבור ככל הנראה ברוב, הייתי אומר אפילו רוב די גדול. היא הצהרה דקלרטיבית, זאת אומרת, אין לה שיניים. ההצהרה מאתמול דווקא שהייתה במועצת הביטחון, היא ההחלטה המשמעותית. שם לא הצליחו להעביר את ההחלטה בגלל הווטו האמריקאי, שהיה גם כן ידוע מראש. לא יכול להיות שארצות הברית או השגרירה האמריקאית לאום לא תצביע בעד החלטה שהנשיא שלה העביר, וזה גם היה צפוי. מה שבעצם מסתמן פה איזה מהלך של הפלסטינים, ובעיקר הייתי אומר של השושבין שלהם, ארדואן. זהו, מי מגיש את הבקשה בשם הפלסטינים, רק נגיד, חוץ מארדואן? ממה שפורסם, ארדואן ותימן, הם בעצם המובילות של המהלך הזה, כי לפלסטינים אין מושב קבוע באום, הם לא יכולים להגיש הצעה. תימן אבל, אוקיי. כן, אבל הכוח החזק פה, הכוח החזק פה דווקא ארדואן. הוא לקח פה את המהלך להוביל את ההתנגדות כנגד המהלך האמריקאי הנוכחי, אבל צריך לזכור, הוא כבר עושה את זה... למה זה מפתיע אותך? אז בדיוק, למה זה מפתיע? זה לא מפתיע. זאת אומרת, זה המשך של מדיניות שלו לאורך זמן, גם סביב, נגיד, הסיפור של המגנומטרים בהר הבית והשרה שלהם, הוא גם היה המוביל של המהלכים, הוא תפס את התפקיד של מגן על ירושלים, זה נותן לו הרבה יתרונות פנימה בתוך טורקיה, אבל גם בסביבה הבינלאומית והאזורית, הוא נתפס בתור איזשהו מנהיג חזק, שעומד לא רק כנגד ישראל, הוא היום יוצא כנגד הנשיא המעצמה הגדולה ביותר, טראמפ, ולכן הוא מקבל מהשטח איזשהם, הייתי אומר, דחיפה להמשיך במהלכים שלו. השאלה היא, אם מדובר רק בהחלטה דקלרטיבית, כמו שאתה אומר, ואין לה שיניים, למה הנשיא טראמפ בכלל מתרגש מהסיפור הזה? הנשיא טראמפ במקרה הזה, אני חושב שצריך להתייחס דווקא לאופי שלו. זאת אומרת, הוא לא יכול לתפוס מציאות שבה יש גורמים שהם נסמכים על שולחנו, כמו שהוא אמר. ומערערים על החלטותיו. כן, ולא רצים אחריו. על כבוד. על כבוד. אנחנו במקרה הזה, מדינת ישראל וראש הממשלה, כן הבינו את זה מתחילת הדרך, ומשחקים אולי על הקלף הזה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהנשיא האמריקאי, כן, הנושא של הכבוד והנושא של האופי שלו, שמוביל אותו לתמוך במדינות שתומכות בו, אנחנו הבנו את זה בצורה מאוד מאוד מהירה, ואנחנו די... אתה רואה מצב שבו 26 כמעט מיליארד דולר מתפנים מהתקציב האמריקאי, כי הוא לא מעביר אותם למדינות שיצביעו בעד המהלך הזה? אני לא חושב שזה יהיה גורף. זה גם וגם. זאת אומרת, הוא ינסה לשחק על מדינות שיהיה לו קלף לשחק מולם. וגם צריך לזכור שהוא לא דיבר להבנתי רק על המדינות, הוא דיבר גם כן על מוסדות האום. כי צריך לזכור, הוא ושולחיו, והנשיא האמריקאי הנוכחי הוא כן מאזין היטב לקהל הבוחרים שלו. גם ההחלטה על ירושלים היא למעשה לחץ מן השטח. והם מדברים, והוא מדבר כבר עוד לפני שהוא נבחר, על הצורך של אמריקה להתנתק ממוסדות האום ולצמצם את התמיכה. ויכול מאוד להיות שזה מה שיקרה, שהוא יעצור תמיכה פה ויצמצם תמיכה במקום אחר כנגד מוסדות האום. השאלה אם זה טוב לישראל, זו שאלה כבר אחרת, שאנחנו יכולים, אם אנחנו נהיה מספיק חכמים, אולי באמת לגרום לו להוציא את האנרגיות הללו ולמנוע תמיכה דווקא מגורמים בתוך האום שמנגחים אותנו לאורך שנים, ואז הרווחנו משני הכיוונים. יש לנו ממש 20 שניות. מי יכולה להפתיע בעיניך ולהחליט להצביע נגד ההחלטה, למרות שצפוי שתצביע בעד? מתוך המדינות? הייתי מצפה אולי אם תיפול איזה מדינה אחת ממערב אירופה, אני לא בטוח שזה יקרה, אבל אם זה יקרה, זה מאוד יפתיע אותי. אחת ממדינות מערב אירופה. זה השלב שבו מתחילים לגלות, נכון? אלה המקרים שבהם מגלים את מיקרונזיה, את כל מיני... בדיוק. מדינות שלא ידענו. רק אנחנו מכירים אותם פה בארץ. אז יש להם שגרירים של כבוד. תודה לכם. בדיוק. תודה רבה. בהמשך התוכנית, גם גברים סובלים מה...